כבוד מעלת הרבנים, כל אחד ואחד כבודו ומעלתו, הגבאים, הצופים, המאזינים, כאן הקדוש הנכבד. וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו, אני השם. ידוע ששם אלוקים זה שם דין, ושם השם זה שם רחמים. לפעמים הרשעים הופכים מדת הרחמים למדת הדין, והצדיקים הופכים מדת הדין למדת הרחמים. אז פה אמר לו אלוקים, מדבר אלוקים אל משה, אמר לו, אני השם, אתה בסדר? אתה מהפך מדת הדין למדת הרחמים. לשמה אמר לו את זה? שמקודם אמר לו משה רבנו לקדוש ברוך הוא, למה הרעות על העם הזה ולמה שלחתני? מאז באתי את פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, והצל לא הצלתי את עמך. בא בטרוניה, כביכול, משה רבנו. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, טוב, אתה התכוונת לטובה, אבל אני אהפך לך את זה למדת הרחמים. זה דבר אחד. דבר שני, וזה אמר השם, ודבר אלוקים אל משה, דיבר איתו משפט, שקשה לומר, למה הרעות על העם הזה? אז אמר לו עוד דבר, אתה התכוונת לשם שמיים, אז בסדר הדבר הזה. ורש"י אומר ש... ויאמר אליו, אני השם, נאמן לשלם שכר טוב למתהלכים לפניי, ולא לחינם שלחתיך, כי אם נקיים דברי שדיברתי לאבות הראשונים. כלומר, שלחתי אותך בכדי לקיים את מה שאמרתי לאבות, לאברהם, ליצחק וליעקב. אני השם נאמן, כשהוא נאמר אצל עונש, אז נאמן לשלם עונש. כמו שכתוב, ואם אדם חילל שם השם, אני השם. וכשנאמר על קיום מצוות, כגון ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם, אני השם, אז זה נאמן לשלם שכר. כלומר, בצורה הזאת, נאמן לשלם שכר ונאמן לשלם את העונש. אחרי זה כתוב, וארא, אומר השם, וארא אל האבות. אחרי זה כתוב, וארא אל אברהם, אל יצחק וליעקב, בקר שדי. ושמה פעמיים אמר, וארא, רש"י אומר אל האבות, אחר כך כתוב אברהם, יצחק ויעקב, הפשט הוא שרש"י בא לקצר וארא אל האבות, כוונה על אברהם, יצחק ויעקב. אומר אור החיים הקדוש שלכל אחד מהאבות הייתה דרגה ומעלה מיוחדת. אברהם אבינו היה איש החסד, היה עושה חסד, והיה לא רק זה, היה הולך בכל מקום ומקום ומפרסם אליו אותו יתברך שמו ויתעלה ויקרא שם בשם השם כל עולם. יצחק אבינו הייתה לו מידת הגבורה, אבל הייתה לו מידת המסירות נפש. ב-37 ואביו זקן הלך במסירות נפש. לא, זה לימד אותנו גם כן, לא חייב אדם למסור את נפשו למות חס וחלילה, אלא לקיים את המצוות במסירות נפש, כמו שכתוב, אם יש גשם, אם יש ברד, אם יש שלג, אם יש חום, איך אני אלך לפלל, איך אני אלך ללמוד, איך אני אלך, ואיך תעשה את זה במסירות נפש. יעקב אבינו, זה מידת אברהם, זה יעקב. יעקב היה מידתו של אמה. יעקב אבינו היה מידת האמת, שקד בלימוד תורה. לכל אחד מהאבות שהזכיר אותם, אברהם, יצחק ויעקב, הייתה לו מעלה מיוחדת, סיבה מיוחדת, ואת הדברים האלה הנחילו את זה לנו. מה זה הנחילו לנו? התורה זה לא ירושה. אבא חכם, הבן לא חכם. אמו רשע, אבל לא ירושה. אלא העניין הוא כך, שאברהם, יצחק ויעקב הם היו אבות העולם, נקראים אבות. אז אבא מנחיל את התכונה שלו לבנים. אז התכונות האלה הם מונחלים לבנים. הם תאמרו, מה הדבר הזה, מה העניין הזה כולו?
היה לו פשוט. חז"ל אומרים, תינוק נמצא בבעי אמו, בא מלאך ומלמדו תורה. אחר כך, ברגע שיוצא מבעי אמו, מכה אותו מכה, וגמרנו. שוכח את מה שלמד. בשביל מה לומד, בשביל מה מכים אותו. אלא לומד, כשילמד עכשיו בחזרה, יגדל וילמד, לא יהיה בעיניו כחדשים. כבר למדת, יותר קל כבר להבין וללמוד. הם אמרו, זה קשה וקשה, אלא זה יותר קל להבין וללמוד. זו הסיבה של, של המלאך המלמד אותו. וכתוב, וגם הקימותי את בריתי איתם לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו בה. וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל שהם ישראל מעבדים אותם ואזכור את בריתי, לכן אמור בני ישראל וכולי. בגמרא במסכת ברכות, יש, הם אומרים שאין מחלוקת, אבל הפשט הוא שיש מחלוקת ביניהם. כתוב ככה, יש יסורים שהם של אהבה, ויש יסורים שהם עונש. יסורים שאין בהם ביטול תורה, זה של אהבה. יסורים שיש בהם ביטול תורה, זה כבר עניין של עונש. אז כתוב, אמר ביוחנן, את אשר יאהב השם יוכיח. מה תלמוד אומר ומתורתך תלמדנו? אל תקרא תלמדנו אלא תלמדנו. דבר זה מתורתך תלמדנו. קל וחומר משן ועין. מה שן ועין שהם אחד מאיבריו של אדם יוצא עבד מהם לחירות. אם אדם ייקח את העבד ויוצא לו צ'נוע את עינו זה עבר אחד אז יוצא לחירות. יסורים שממרקים כל גופו של אדם על אחד כמה וכמה. והיינו דרבי שמעון בן לקיש, דאמר רבי שמעון בן לקיש, נאמר ברית במלח, ונאמר ברית ויסורים. נאמר ברית במלח דכתיב לא תשבית מלח ברית, ונאמר ברית יסורים שנאמר אלה דברי הברית. מה ברית האמור במלח, מלח ממתק את הבשר, אב ברית האמור ביסורים, יסורים ממתקים כל עוונותיו של אדם. בגמרא כתוב, והיינו דאמר ריש לקיש, דהיינו אין מחלוקת בין רבי יוחנן לריש לקיש, אם זה והיינו, אותו דבר. אבל המפרשים אמרו, יש מחלוקת. יש נפקא מינה בין מה שאמר רבי יוחנן ובין מה שאמר רבי ריש לקיש. ריש לקיש, כשפעם מתרגז על רבי יוחנן עליו, אמר לו, אתה פעם היית ליסטים, היית פעם ראש השודדים. רבי יוחנן אומר, שן ועין, כלומר, אם אדם זר בא ויקה איזה תעבד, והוציא לו שינו ועינו ביחד, הוא לא יוצא לחירות. הוא שלם לו דמי עינו, דמי שינו וזה הכל. אבל אם אדם טיפש, משוגע, ילד, לקח בשר והמליח אותו, אז התמתק הבשר. אז אם אדם אומר שהעונש הוא מאיתו את דברך שמו והתעלה, אני עבד להשם, קיבלתי את המכה הזאת, אז יסורים מחפרים. אבל הוא אומר, לא, זה במקרה ככה נעשה הדבר הזה. אז אם במקרה, אז יסורים לא מחפרים. אבל אם נאמר שהדין ברית מלח, ברית מלח, בין יאמר, זה מתמתק. אז זה נאמר בפסוק, וגם כמותי בריתי איתם, תתם ארץ כנען, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל שם מצרים מעבדים אותם, ואזכור את בריתי. במצרים, היו צריכים להגיד עם ישראל, אמרו שעם, קיבלנו עונש מהשמיים. לא, מה הם אומרים? אני שמעתי את נעקת בני ישראל שמצרים מעבדים אותם. הם אומרים שמצרים מעביד. אז אם מצרים מעביד, לא אני עבדתי אותך, אז מה אתה רוצה ממני? למה אם אתה מתמתק? אמר לא, זכרתי את בריתי, ואזכור את בריתי ברית מלח.
בברית מרח, אפילו שלא אומר שאדון שלו עשה את זה, גם כן מתמתק. אז זה כבר סניגוריה גדולה לכלל עם ישראל. כתוב, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. ואחר כך בא ואומר משה רבנו, הן בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעיני פרעה? קל וחומר, וזה אחד מקל וחומר שבתורה. יש לי פרחה. עם ישראל לא שמעו לך, מתוך מסכנים, עבודים עבודה קשה, ואתה מדבר איתם, ואומר להם, עזוב אותנו, יש לנו כמה דקות מנוחה, תן לי לנוח, מה אתה מכניס לי את הדברים האלה? אבל פרעה, מה לעשות אוכל, שותה וישן, והוא לא שותה הרבה מים. למה? הרי הוא אומר שהוא לא, הוא מכניס ולא מוציא, הוא אלוה. רק בבוקר היה הולך לאור, ושם היה עושה את הרחב. אז הוא היה, בזרח כלל, אדם ששותה מים, אז הוא צריך ללך לנוחיות. אז איך ילך לנוחיות? לכן היה הולך שם. וזה כתוב, ואני שמעתי את זה מעליו שלום, חכם מנשה שלו, שדיבר משם בעל בן ישחי. כתוב שפרעו בא, יצא מבוקר ללכת המימה, והנה הוא יוצא המימה, פגש אותו משה רבנו. שלום עליכם, שלומך אדוני המלך, איך אתה מרגיש? הוא התחיל לדבר איתו. הוא איפה? הוא מסכן זה ללכת לנוחיות. בבית שלו אין נוחיות. הוא מעריך, הוא מעריך. הוא אומר, מה אתה רוצה עוד? הוא ממשיך להעריך. אמרת, אתה צריך ללכת, מה להלך? אה, לנוחיות? תגיד, צריך ללכת לנוחיות. אז איך עליו שלא מוסיף חכם מנשה שלו? אמר, דע לך, אדם הולך לנוחיות, צריך לחכות תולדיים, לברך אשר יצר. עוד מעריך אותו יותר ויותר. אבל תעזוב אותי, צריך ללכת. אה, אתה לא אלוה, אתה בן אדם. לגלות לו שידע את המעלה שלו במרכאות, את החשיבות שלו. אחר כך אמר, ואיך ישמעני פרעו ואני ערר שפתיים. אתם תראו לכם, אדם ערר שפתיים שלא יכול לדבר, אמר, קח אותך את אהרון, מי ספה לאדם וכו'. עומד משה רבנו שהוא ערר שפתיים, מראש חודש שבט, שימו לב, עד זין באדר, שבעה באדר, חודש בשבוע. הוא מדבר, הוא מדבר, הוא מדבר, כל התורה, מה שאמר להם, 40 שנה, חזר וחזר וחזר וחזר, והוא ערר שפתיים. איזה עשה ערר שפתיים? מי יכול לעמוד לדבר חודש בשבוע? בן אדם רגיל לא יכול לעמוד לדבר חודש בשבוע. ואפילו היום שיש קלטות, קלטות, שעה, שעתיים, שלוש שעות, לא יותר מזה, חודש ושבוע, אדם שהוא ערר שפתיים, כן, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אם לא היית מתלונן, לא היית ערר שפתיים. עכשיו, אם אתה אומר תורה, אם אתה מדבר דברי תורה, אתה יכול לדבר בשטף, חודש ושבוע. אבל אם באמצע על דבר תורה שלך, אתה תרצה כוס מים, או חשמל אור, או משהו פרטי, ערר שפתיים. זה אחד. דבר שני, אומר אבן עזרא שני דברים. משה רבנו גדל בבית פרעו, אז יש לו תכונה של אומץ. היום אומרים, יש לו לשון יפה, לשון משכנעת, הוא מדבר יפה ושכנע. אומר לו, הוא ערר שפתיים, אין לו כוח השכנוע. אבל פי כן, עם ישראל שמעו בקולו. בהמשך הפרשה כתוב, בשרצי אור צפדעים, ועלו, באו בביתך, בחדר משכבך, בעמיתתך, ובבית עבדיך, בעמך, בתנוריך, ובמשארותיך. אבל קודם כל, עלו, באו בביתך. בהתחלה יבוא אצלו. ואחר כך כתוב, ובך, בעמך, בכל עבדיך, יעלו הצפדעים. עוד הפעם חזר אומר, ובך, בעמך. אז אני פעם אחת דרשתי את זה, את הפסוק הזה לפי
מה שכתב אור החיים, כתב בעל התורים. אומר, ובך בעמך, כתוב כאן, ובך בית חף ה'. לא כתוב בית חף סופית, אלא בית חף ה'. אומר בעל התורים, שיש עוד מקום, ובך בעמך, רמז לזה שכתוב, כי בך ערוץ גדוד, בתהילים כתוב, בך גם כשמה, בית חף ה' כתוב. אז אומר בעל התורים, מלמד שבאו גדודים גדודים. זה ככה אני אמרתי. פעם אחת היה עליו השלום רבי שבתאי דולביץ', רב סבסל קוראים לו, היה מגיד, היה דרשן גדול. אז אחרי שאני אמרתי את זה, אז הוא עמד ואמר, רב אליהו יודע ללמוד, יודע, אבל לדרוש הוא לא יודע. מה אני אגיד לכם? מה שאומר הרב אליהו, ובך ובעמך, ובך ערוץ גדוד, זאת אומרת, עומד פרעו וסוגר את הדלת שלו, עושה דלת כפולה, ואותם את החלונות שלו, הכל סגור, אטום הכל, ואומר, הוא אומר, ובך ובעמך, בשארותיך, בסדר גמור. אז עומד ומסתכל, רואה שהצפרדעים, אחד לובש כובע שחור, אומר עליו זה שחור, לבן, לבן, לא, לבן זה חיל הים, אדום זה חיל הצנחנים, שחור חיל התותחנים, עומד ומסתכל, אומר, מה, אלה, והולכים ואומרים, ימין, שמאל, שמאל, ימין, על ראש שלו, ככה היה אומר, עומד ומסתכל, והתחיל לאכול מהאוכל, תסתכל, פתאום הצפרדע נכנס לתוך מעב. והתחיל לצעוק, אבל החדר אטום, אף אחד לא שומע, צועק, אף אחד לא עונה לו. וזהו, ובך ובעמך, ובך, ובך ערוץ גדוד, כלומר גדודים. אז הוא דורש את זה, אז נכון, כך מבעל התורים, אבל הוא תיאר את זה יפה, בכדי להסביר לעם מה הדבר הזה כולו. ועוד דבר, אומרים חז"ל, חיים משאר ועזריה, מאיפה למדו שמוכנים לזרק לכבשן האש? מהצפרדעים. אומר, צפרדעים, ככה אנחנו על עד כמה וכמה. מה, הקדוש ברוך הוא אמר, משאר אותך, גם בתוך האוכל שלך יכנסו. אלא מסבירים כך, הקדוש ברוך הוא לא ציווה לצפרדעים האלה שיכנסו בתוך התנור ויכנסו בתוך הלחם של פרעו. לא ציווה, אלא הם היה מסירות נפש שלהם, שהם כל אחד רוצה ללכת להזיק לפרעו. אז מזה למדו, מזה כל וחומר, שצריכים למסור עצמה. וחז"ל אומרים, שחניה משבע עזריה הלכו ליחזקאל הנביא, יחזקאל, אנחנו נלך כבשן האש, ננצל? אמר, לא, אתה לא בסדר אתם. למה לא בסדר? מה עשינו לך? אתם, בזמן שפסנתרים מצלצל הכל, הפעמונים מצלצלים, וצריכים להשתחוות לפסל, הייתם מתחבאים באיזה חדר, באיזה מחסן, אף אחד לא ראו אתכם. מה אתם? חוץ לדניאל, גם כאן מותר דבר, אמרו לו, דניאל, אתה כשעומד להתפלל, והמלך אמר, אסור להתפלל, אתה עשית כבין פתחים לי, עשית שלוש חלונות לכיוון ירושלים. אחד למעלה שאתה עומד, אתה עומד כך מתפלל ולענע, שכולם יראו שאתה מתפלל, ואחד, שאתה מתחיל לכרוע, זה באמצע, ואחר שאתה קורע ממש עד למטה, זה מותר לך לפרסום הכל. ואנחנו שרוצים לעשות, אז טוב, הלכו ליחזקאל, אמר גם כן, השם לא יציל אתכם. אחרי שהלכו, אמר השם ליחזקאל ולדניאל, אני אציל אותם. רק אני רוצה לראות עם מישהו מסירות נפש. טוב, המסירות נפש, זרקו אותם לתוך כבשן האש, והיה הכל בסדר גמור, לא נשרפו. אז כשלא נשרפו, אז קרא להם נבוכדנצר, הוציא אותם, אמר להם, תראו, אני זרקתי שלושה, אני ראיתי ארבעה. אתם בהיריון הייתם, ילדתם אחד באמצע, ואם היה בהיריון, אז קטן, לא, ועוד זה הרביעי, אני מכיר אותו. אמרים לו, לא, זה מלאך גבריאל בא,
וירד וצינן לנו את המקום הזה, צינן אותו, ואנחנו הלכנו. טוב, היו שם שני רשעים, אחאב ורבעם, יהודים, שלחו, אמרו לבת נבוכדנצר שהשם שלח אותם. להתחתן עם גויה. אמר להם, אני יודע שהיהודים לא מתחתים עם גויות. לא, זה התבוללות, אנחנו לא עושים מדברים כאלה. וכתוב ביציאת מצרים, כמה שהמצרים ענו את בני ישראל ובנות ישראל, אף אחת מבנות ישראל לא הלכה ולהתנסה למצרי. למה? אצל הגויים, אם יהודיה מתחתנת עם מצרי, אז הבן מצרי לא מענשים אותו. כאן הוא הולך חרעים, אצלהם הולך ככה. אף אחד מהם לא בגדה. אף אחד מהם לא עושה את ה... לא לחנן נגנו נשים צדקניות. אז אמר, אני אבדוק אתכם באש. אני בדקתי את נחניה משבע עזרה באש, גם אתכם אני אבדוק באש. אז אמרו, טוב, אבל הם שלושה היו, אנחנו שניים. אמרו, תבחרו, וסכם, בחרו את ישוע כהן גדול. אמרו, ישוע כהן גדול, צדיק וחסיד. טוב. אז אמר לו, טוב, תכנסו לכבשן האש. נכנסו לכבשן האש, רק נכנסו, נשרפו. וסוף הגלימה של יהושע כהן גדול, קצת נשרף. כשיצא החוצה, המקום שגדלו, אשריך, לא נשרפת. אמרו לו, אבל למה הגלימה שלך נשרף? את נחניה משאל ועזריה, אפילו ריח של שרפה לא היה בהם. אמר לו, אדוני, הם היו שלושה צדיקים, ואני שני רשעים ואני אחד, אז זה עוד מוצל מאש, זה מוכרח לקבל מעט. הגמרא אומרת, ולהי, אלא היו בנים שהיו רצו לקחת נשים גויות, לעשות להם גירות, גירות דעמה קונסרבטיבית, או אמרו לו, לחרוך את הבגדים שלו. ולכן כתוב על יעקב אבינו, אמר, ונתן לי בגד לאכול ולחם ללבוש, בגד הכוונה שבנים צדיקים וחסידים יהיו את הדברים האלה כולם. כתוב בגמרא, נר מצווה ותורה אור ודרך חיים תוכחות מוסר. נר מצווה, אדם עושה מצווה, זה כמו נר, עולה כסף, לקנות לולב, לתרוג, עולה כסף. ותורה זה אור, כמו אור השמש. שמש לא מקבל כסף. הבדל בין נר לשמש הוא הבדל עצום. אז מצווה זה דבר חשוב מאוד, אבל זה נר. אבל תורה זה כמו אור השמש, יוצר אור ובורא חושך, כמו אור השמש. כמה שהערך של התורה והגדלות של התורה והמעלה של התורה, כמה שהיא חשובה. כתוב בפרשה שלנו שבא פרעה אומר למשה רבנו, העתירו ולאהרון, העתירו אל השם ויסר הצפרדעים ממני, קודם כל אני, הוא הראשון, הוא לא דואג לציבור שלו ומעמי, ושלחה את העם ויזבחו להשם. ויאמר משה לפרעה, התפאר עליי, למתי אעתיר לך ולעבדיך ולעמך ולכרית הצפרדעים ממך מבתיך רק ביות ישארנה. אמר, תתפאר, תגיד לי מה אתה רוצה, מתי אתה רוצה שאני אוציא את הצפרדעים? אז למתי, אמר לו, אעתיר היום, למתי תרצה שיקרטו ולא יהיו צפרדעים? אז היה צריך לומר לו פרעו, עכשיו! עכשיו, עכשיו! אמר לו, למחר. אמר
משה רבנו, אתה רוצה לסבול עד מחר? תסבול, מה אכפת לי? אני הייתי מוכן להוציא לך את זה עכשיו. אתה רוצה מחר למחר. אתה פרעו משוגע. פרעו היה ראש אפיקורסים. היה רשע גדול. אז מה אתה אומר למחר? אלא פרעו רצה להרגיז את משה רבנו ורצה שכל העולם כולו ידעו שמשה לא דובר אמת. אומר משה לפרעו, תגיד לי מתי אתה רוצה שיצאו הצפרדעים? אז אמר לו, אתה כנראה יודע שבעוד שעה יצאו הצפרדעים ואתה רוצה לרמות את כל העולם כולו. למחר? אמר לו, למחר הצפרדעים אוכלים אותך, לא אוכלים אותי. למחר. בסדר, כדברך כן הוא, למחר. שיהיה למחר, מה אכפת לי מהעונש הזה? אבל תלמד, תדע כי אין כהשם אלוקנו. בכל המכות האלה היו מכות למצרים והערה לעם ישראל. תדעו עם ישראל כאל השם אלוקנו. במכת ערוב, אז גם כן כתוב, למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. מה זאת אומרת? היו הולכים יהודי ומצרי. או כששמעתי מעליו שלום חכם שמנה ששאלו, היו הולכים, היה הולך יהודי, ושני מצרים, אחד מימין, אחד משמאל, אחד מחבק אותו כאן, אחד מחבק אותו שם. אמר, אם יבוא ערוב, לא יגע בנו. בא הערוב, אפילו החמור שבערובים, שבערוב, בא, מריח יהודי, מריח מצרי, הכניס את הראש שלו ביניהם, דוחף, עתידה, הולך את הצני, דוחף שמאלה, מפליד ביניהם, יאללה, ומעניש אותם, נותן להם את העונש שלהם. והפלא, רואים את איך שהשם מפלה בין יהודי למצרי, חמור, אומרים חמור לנוסחל, השם נתן לנוסחל בכדי שידע להבדיל בין זה לזה. כל זה, בכדי ללמד את בני ישראל, תראו, שאפילו הבהמות שומעים לכל הקדוש ברוך הוא. כשבא ברד, אותו דבר, אש ומים, גם כדי ללמד את זה. הם אומרים, יש מלאך אש, יש מלאך מים, עושים כל מיני חוגים. בא מלאך אש ומים ומתחברים ביחד. כל זה, למען תדע כי השם אלוקינו, השם שליט בעולמו לעשות כרצונו. בצפרדע, אומר אבן עזרא, ויעשו כן החרטומי ותעל הצפרדע, אז הם באמת העלו צפרדע. וכשיצא הצפרדע, יצא צפרדע אחד. אז בא אחד, דרך עליה, להרג אותה. אז דרך עליה, יעשו עוד צפרדעים. דרך עליהם, עוד צפרדעים. כל מה שמתגיעים, עוד. יש כדורים היום, או יש פצצות כאלה, שאם יורים אותם, לא כדור אחד, אלא יש בו כמה כדורים, כמה רסיסים יש בו, כך עם הצפרדעים. אז נמאס להם מהצפרדעים האלה, כמה שמקים אותם נעשה להם עוד יותר. אבל כתוב, ויצא משה ואהרון מעין פרעו, ויצעק משה אל השם על דבר הצפרדעים אשר שם לפרעו. יצאו משה ואהרון, אבל מי שמתפלל, מתפלל משה. מה זה ויצעק משה? בשמה צעק משה? יש אומרים, זה יש אומרים, אבל מזה נלמד הלכה. אדם כשמתפלל, אז צריך להשמיע לאוזניו. תכף נראה מתי כן, מתי לא. אדם שמברך צריך להשמיע לאוזניו. אז אם אדם נמצא בית החתונה ויש תזמורת, מקים רעש גדול בתזמורת, רוצה לשתות כוס תה, להגיד ברוך אתה, הוא לא שומע. למה לא שומע? התזמורת, רעש. אז הוא חייב לצעוק יותר מהתזמורת, או חייב ללכת לזמור, אומר, חכו, אני רוצה לברך, זה נשמע לאוזניי. אז אומרים, מכאן הוכחה, ויצעק משה, היו צפרדעים קרקר, קור, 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 וצעק, אז הוא צריך להשמיע לאוזניו, אז הוא צעק בכלי להשמיע לאוזניו. זה דוב לדרשות, אבל הלכה לא ככה. ההלכה, אם הוא מרעיש, אני מאכפת לי. אם הוא לא היה מרעיש, הייתי יכול לשמוע, הטעתי בזה, זה חובה עם הדבר הזה כולו. זה כמו שכתוב שהיה באלכסנדריה של מצרים, הייתה בית כנסת גדולה. ואז לא היה שירות התעסוקה לקבל עבודות, לא היה שירות תעסוקה.
אז היה בא מסכן אחד, רוצה לעבוד, לעבודה, היה נכנס, עומד שם, שלום, מה שלומך? מה העבודה שלך? אומר, מה זה מעניין אותך מה העבודה שלי? תגיד לי, מה אתה עובד? אומר, אני צורף. תשב בשורה הזאת. הוא יושב בשורה הזאת, באים החברים שיושבים שם, אתה יושב ואתה צורף, אתה רוצה עבודה? בוא תעבוד אצלנו, בוא תעבוד אצלנו. אז כל אחד ואחד הם מושבים אותו באותו מקום בהכנסת של מצרים, בכדי ש... ושם, כל כך הייתה גדולה, היו מניפים בסודרים. ועוברים הצפות, זה היה... המועיל, הם לא שומעים איך זה מועיל, אלא מצוות של ברכות שלא חייבים בהם, אז זה מועיל. יש ברמב״ם דבר חידוש. אם בית כנסת כולם רבנים, כולם רבנים. האם חייבים לעשות חזרה או לא? הלא כל חזרה נקבעה, אנחנו מדברים לפי הפשט, כל החזרה נקבעה בשביל מי שלא יודע להתפלל, אז עושים חזרה, אבל כולם רבנים, שמה נעשות חזרה? הרמב״ם, תקנו חזר, תמשיכו בדבר הזה. ולפי הקבלה, החזרה, המעלה שלה בתפילה, יותר מאשר בתפילת לחש. כל כך חשיבות של חזרה שמעלה את התפילה לכיוון למעלה יותר ויותר. יש, כתוב למשל, אנחנו אומרים, בא לציון גואה ואני זאת בלתי, את זה תקנו כשהגויים גזרו עלינו לא ללמוד תורה, אז תקנו לומר את הדברים האלה. וגם תקנו לומר בשנת זה ומקומה ורבי ישמעאל, אז תקנו את זה מה שגזרו שלא ללמוד תורה. וחיפשו בכל המשניות של קורבנות, פרק זה המקובל שאין בו מחלוקת, אין בו מחלוקת. יש מחלוקת, אבל לא בו. למה? כתוב, הפסח איננו אכל אלא בלילה, ולא אכל אלא עד חצות, ולא אכל למנויו. על החיים, פסח יאכל עד הבוקר, לא צריך עד חצות. אלא, בו אין מחלוקת, אבל במקום אחר יש בו את המחלוקת. ויר פרעו כי אתה הרווחה והכבד את ליבו. אומר החידה עליו השלום, אדם צריך להיזהר שלא יהיה פרעו. אדם לא מרגיש טוב, חולה, אומר בו ישמע למה, אני לא מרגיש טוב, אני מתחגב, אני בריא, אני אקום פליל, אני אעשה ככה, אני אעשה ככה. אתה הרווחה, כבר בריא, אולי יום אחד ילך לפליל, יום שני כבר יסער, כבר יפתה אותו שלא, זה פרעו. אתה הרווחה, גמרנו, זה כבר היה לו טוב בדבר הזה. אמר רב המנונה, כמה הלכתה גבורתה איקה למשמע מהנה כראה דחנה. חנה, כשבאה להתפלל, אז היא הייתה מרת נפש. ושעשת צרתה גם כעס בעבור הרעימה. פנינה, אתה מרגיזה אותה בשביל שתלך להתפלל. אדם לא צריך לעשות את הדבר הזה. סוף סוף מצער את השני. אז חנה הייתה מצערת ולכה להתפלל. אז אומרים חז"ל שחנה מדברת אל ליבה וקולה לא ישמע, ויחשביה עליל שקורה. לא צועקת, אז מה, היא שקורה? אלא אומרים חז"ל שחנה, מרוב מרירות הנפש שלה, אמרה ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, כתוב אישה שהיא בעלה חושד בה שהיא הולכת עם גברים אחרים, משקים אותה מים של סוטה. ואם היא צדקת, אז אם היא הולדת שחורים, תמדי בנים, אם נמוכים, גדולים, ואם ככה, ואם לא יכולה להביא בנים, תביא בנים. אמרה, בונו של עולם, אני אלך, אעשה ככה, אני אספר, ובעלי יחשוד בי, ויביא לי לשתות ככה. כוס המים המערירים.
עולה רואה, עלי רואה, מה זה בקום קום, מה, ככה מדברים עם ידיים, עם ככה. ולא רק זה, עושה ככה בשמיים. פרוס לעולם, אני ככה עושה. מה משוגע, עשו להגיד, שקורה? מה אתה עושה ככה, ככה? מה זה הדברים האלה? עושה הדברים האלה. לא רק זה. לא נעים לומר, אתה מרימה את החזה שלה ואומר, קח אותם, אני אמא, שמה לי הדברים האלה? משוגע, עשו להגיד, שקורה? מה את עושה? כוח חזור, מה את עושה דברים כאלה? מיד הסתכל בחושן שהיה, הוא סתכל, יצא לו חף שין, רש ה. אז כל היה, אורים ותומים, צריך לדעת, צריך ליישר. אז אמר, שקורה. אמרה לו, לא שקורה אנוכי, אתה לא נביא, אין לך רוח הקודש. אני כשרה. האותיות כשרה או כשרה. לא תחשוד בדברים האלה כולם. טוב, אחרי שלא זה, כתוב, ברך אותה וכולי. ואמרה לו, תחושדני בדבר הזה וברך אותו. והגמרא אומרת, כל החושד בחברו ואין בו, צריך לברך אותו. היה פעם בישיבה פורט יוסף, היה רב זקן, תמיד חכם גדול. לא מזכיר את שמו, כי הוא היה פעמים כפדן. והיה ראש השיבה, והיה הרב הזקן הזה היה אומר שראש השיבה שלנו הוא התלמיד שלו. ראש השיבה היה שותק. יגיד יהודי זקן אומר, אומר. אז יום אחד ראש השיבה לא היה, אנחנו באנו, הוא בא לשאול איזו שאלה. כל אחד אומר לתירוז, אומר לא נכון. אז אחרי השיבה אומרים לו, אתה לא מבין. ככה התשובה. טוב, אחר כך בא אליי, קשה לקושיה, אמרתי לו, זה קושיה. זה קושיה, אמרתי לו, יש לך תשובה, תן לי. אני אומר לו ככה. טוב, בא ראש הישיבה, הולך אמר לו, התלמידים משלך, אין להם דרך ארץ, מבזים אותי, צוחקים עליי, ואני ככה, ואני ככה. ואני נכנסתי, ראש הישיבה קרא לי, בוא. באתי. אז התחיל להגיד לי, זה לא יפה, אתה מתחכם זקן, איך אתה עושה דברים כאלה, ואתה יודע מוסר. אחרי שגמר להגיד מוסר, אמרתי לחכם הזקן, תגיד לי, אני מה עשיתי לך? אמר, לא, אתה לא עשית לי כלום, אתה שתקת. ואדם, אתה אמרת לי, תגיד לי מה התשובה. אז אמרתי, ראש הישיבה, למה שתקת? בהתחלה כשצועק, אתה צועק. אמרתי, לא, אני רציתי לקבל ברכה. זה הזדמנות לקבל ברכה, זה חשוב מאוד לקבל ברכה. אז מי שחושדים בו ואין בו וברכים אותו, זה דבר חשוב מאוד. עשיתי את הדבר הזה. אז אמר לי, אז זקן, אמר לי, אם אתה יודע ככה, לא הייתי מדבר איתך אתמול דברים האלה. אבל זה, העניין הוא כזה, שכתוב, אם אדם חושדים בו שעשה איזה עבירה, אולי עשה משהו קטן. וסתם חושדים בו. אלא אם כן הוא צדיק גמור, זה הדבר הזה כולו. עכשיו ככה, בתדור נדב ותאמר השם צבקות. אז אמר, אם תתן לי זרע אנשים. זרע אנשים שיהיה לא שחור, לא לבן, לא גבוה, לא נמוך. לא טיפש ולא פיקח. מי לא רוצה ילד פיקח? מי לא רוצה ילד פיקח? אז העניין הוא ככה, אצל קורח כתוב, מה ראה קורח ללכת, הלא קורח שפיקח היה, מה ראה את הדבר הזה לעשות? אז עיניו התעטו. אז היא אמרה, אם יהיה לי ילד פיקח, אז זה יצא ממנו כמו קורח, שהוא יתעב ויעשה את הדברים, לכן אני לא רוצה ילד פיקח, אני לא רוצה ילד זרע אנשים, לא ארוך, לא נמוך, לא שחור, לא לבן, לא טיפש ולא פיקח, אלא בינוני, רצה את הדבר הזה כולו. ועוד דבר, חנה מכיוון שזה היה בן הראשון ואמרה, משאלה אותו, משאלה אותו לשם, אז היא אמרה, עכשיו כולם אומרים, היא הייתה עקרה וילדה וילדה וילדה, שימו עליו עין הרע, על
על שמואל. לכן עשה מה שעשה. ועוד דבר, כתוב, מעיל קטון תעשה לו אמו. מעיל קטון זה שילד קטן, אבל שהוא גדול צריך מעיל גדול, לא מעיל קטון. מדם ייקח מעיל קטן וילבש אותו, כל הצפרים יקרעו, מה זה מעיל קטון תעשה לו אמו? ועוד כשהעלו אותו באוב, אז ראיתה שאיש אחד עם מעיל קטון. שמואל הנביא היה משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו, שקול שמואל כמו משה ואהרון. אף על פי כן, תמיד היה עצמה קטון, אני קטון, אני קטן, אני כלום, אני לא. המעיל הקטון הזה בא מסמל על הענבה ועל הגדלות שלו. אם כן, ראינו שלפעמים צריך לדבר בקול, ולפעמים צריכים להיזהר בדבר הזה. כתוב, רב אורחים הקדוש, הקדוש ברוך הוא דיבר עם משה, ומשה דיבר עם הקדוש ברוך הוא, כל נורא היום, דברים שאינם מן המוסר, בפרט ששלמה אמר לפני מלך גדול, בדבר גדול, ונמשך מזה שאמר לו, למה רעות, הראה לו הקדוש ברוך הוא פנים צוחקות, בשם הוויה, אלוקים, הוויה. הראה לו פנים בהתחלה של מורה שבבחינת דין, ואחר כך הראה לו פנים של הוויה. ואומר שפתי חכמים על הפסוק, מה שאמר ראשי, וערה אל האבות, אז אומר שפתי חכמים, זה דרך קיצור אמר את הדבר הזה. העניין הוא ככה, חז"ל אומרים, שהיה אליהו הנביא הולך אצל רבנו הקדוש כל ראש חודש. היה נפגש איתו, ראה אותו. יום אחד אחר אליהו הנביא לבוא, אמר לו, למה אחרת? אמר לו, אליהו הנביא, יש סיבה. אמר לו, אבל תגיד לי, למה אחרת? אז אמר לו, אני הלכתי למטה המכפלה, עוררתי את אברהם, עשיתי לו נטילה, נתתי לו להתפלל, השכבתי אותו, עוררתי את יצחק, נטילה, תפילה, עוררתי את יעקב, נטילה, תפילה. אז אמר לו, ולמה תקים את שלושתם ביחד? אמר, אם נקים שלושתם ביחד, יגידו משיב הרוח, יהיה משיב הרוח, אמרו, דגש ומדגש, אם חיי מתים, חיי מתים. אז אמר לו, יש דוגמתם בעולם הזה? אמר לו, כן, רבי חייא ובניו, שני בניו. רבנו הקדוש עשה תענית, אמרו תהיו חזן. רבי חייא אף פעם לא היה חזן. למה? רבי חייא לא יכול להגיד חטא. היה אומר או עין, או עיה היה אומרים עליו, או חטא. אז היה אומר אפשר חקטה. הוא לא יכול להגיד אפשר חקטה, חקטה. מה מכה, מה זה, או מחכה. אף פעם לא היה חזן. כאן אמר לו, אתה פעם צריך להיות חזן. אז גם כן התחיל לומר משהו ברוח ברוח. מוריד הגשם, מתחיל גשם. עוד מעט מחיה מתים. אמרו, מי גלר הזה לבני? מי גלר הזה? לא נבין, אמרו, תלך. אז ירד למטה והפריע להם, בלבל להם את התפילה כולה. עכשיו ככה, יש בקריאת שמע מצווה לאדם להגיד שמע ישראל בקול גדול, בשביל לעורר הכוונה. ואחר כך להגיד ברוך שם בלחש. אז אם אדם אומר שמע ישראל בכוונה, זה דבר חשוב מאוד. ויש בשמע ישראל דבר יוצא מן הכלל, צריך כוונה, מה כוונה? מה פשוט כוונה? לסעור שמע ישראל? או להבין. שמע, תשמע, תשמיע לו עוזיך מה שמדוצי פיך. שמע, הבן, שמע, קבל. זה צריך לכוון. תשמיע לו אוזניך, הבן וקבל. שמע ישראל, השם שהוא לכנו, הוא אחד ויחיד.
והכוונה שבאדם מכוון באלף אחד ויחיד, בחטא שבעה עולמות ואחד למטה, בדלת בארבע ריחות העולם. ויש משמר מוסיפים ואין עוד מלבדו. ויש נוהגים בארבע ריחות העולם, מזרח, מערב, צפון, דרום, ויש מתנגדים לכך. למה זה כמו צלב, מזרח, מערב, צפון, דרום, מתנגדים לכך. זה אם האדם יש לו, אם הוא מרים קולו, הוא יכול לכוון, הנה מה טוב. אם לא, לא ירים קולו. אותו דבר, אם אדם התפלל, בא לבית כנסת, או קוראים קריאת שמע, גם הוא יקרא קריאת שמע, שלא יגידו, כולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים, ואתה לא מקבל. אבל אם אדם נמצא ביוצר, ושמע שאומרים קריאת שמע, הוא לא יכול באמצע להגיד קריאת שמע, אני אשים את היד שלו ככה, כאילו אומר קריאת שמע, בכדי שלא יראה שהוא מזלזל. או, בא בעלינו שבח, כולם, ואנחנו קורעים משתחווים, אמן, התפללתי. מה? יחשבו כולם שאתה לא מאמין לקדוש ברוך הוא, אתה לא קורע ומשתחווה לו, צריך לכרוע ולהשתחוות. הכתוב שאנחנו נראו כך, קרא קריאת שמע, אם אחד זה בית כנסת, ומצא ציבור שקוראים קריאת שמע, צריך לקוטע מהם פסוק ראשון, שלא יראה כאילו שאינו רוצה לקבל עולם עול מחוץ שמיים. והוא הדין, אם נמצא בבית כנסת ועומד דברי תחנונים ופסוקים במקום שרשאי לפסוק, אבל אם הוא עסוק במקום שאינו רשאי לפסוק, כגון מברוך שאמר ואילך, להפסיק. אלא יאמר הציבור שהוא אומר בשעה שהציבור אומר פסוק ראשון בניגון הציבור. הוא נמצא בברוך שאמר, או נמצא באשר שבטיך, יאמר זהו, חכי בניגון כמו שכולם אומרים. שנראה כקורע מהם, למה שלא יצא לעז עליו. קרא קריאת שמע, נכנס לבית כנסת ומצא ציבור שקוראים קריאת שמע, טוב שיקרא עמהם כל קריאת שמע, ויקבל שכר כקורא בתורה. אבל אינו חייב רק בפסוק ראשון, כמו שנתבאר למעלה. כולל לפעמים אנחנו פה יוצאים מבית כנסת, עד שאנחנו יוצאים מחוצה, כבר החזן אמר קריאת שמע. אז מה, נקרא כל קריאת שמע, מתחילה ועצוף, לקחנו לנו הרבה זמן. אז אנחנו מסתפקים לקרוא פרשה ראשונה, לא פסוק ראשון, כמו שאומר, אלא פרשה ראשונה בלבד אנחנו אומרים את זה. עכשיו באנו למחלוקת בין הפשט לבין הקבלה. כתוב בשולחן ערוך, לא יתפלל בליבו, זאת אומרת לא יהרהר, אלא מחתך הדברים בשפתיו ומשמיע לאוזניו בלחש, ולא ירים קולו. ואם אינו יכול לכוון בלחש, מותר להגביה קולו. עד הפשט, שאדם מחתך הדברים בשפתיו, משמיע לאוזניו בלחש. אבל לא ישמיע קולו ברעש. היה רב גדול, היו אומרים עליו שהוא עומד להתפלל שעה וחצי, שעתיים בעמידה. אז אני פעם אחת הלכתי לשם לראות מה פעמיים שלוש בעמידה, שלוש שעות כמו חסידים הראשונים. אז הלכתי לשם, והתקרבתי לשמוע מה שהוא אומר, הוא אומר ככה, ברוך, ברוך, ברוך אתה השם, ברוך אתה השם, ברוך אתה השם, מגן, מגן, ברוך אתה השם, מגן, מגן אברהם, ברוך אתה השם, מגן אברהם. אז אני חיכיתי עד שגמר, מה אתה כמו אתה עושה ברחל ותלה? מה אני עושה ברחל ותלה? אמר, תראה, כבודו אומר, ברוך אתה השם, ברוך אתה השם. אמר, לא, אני אומר, ברוך אתה השם פעם אחת. אני לא אומר כמה פעמים. אז אם היה בדור שלנו, הייתי לוקח טייפ, מקליט אותו, ואתה משמיע לו את זה, אני אומר, הנה, תשמע את הדבר הזה. אז הוא עצמו היה, ביום ראש שנה,
היה גומר להתפלל בערך בשעה 2, מ-2 עד הערב, כולם נכנסים, תוקעים בשופר אצלו, תוקעים, תוקעים, אולי לא יצא ידי חובה, אולי לא יצא ידי חובה, אולי לא, אולי, אולי, אולי תוקעים לו. אז יום אחד אני אומר לבנו, אבא שלך לא שומע יללה כמו שצריכים יללה. לא יודע, טו, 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 טו. אבל לא, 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 לא יודע, לא שומע. אז הוא טוב, שלח אחד שיעשה, יתקע, יולו, לא, לא. טוב. שלחתי אחד שמו מנשה אספן, אלי על תחוע טוב, אמרתי, תלך לקוע. הלך שמה, אז הוא רואה כולם עם זקנים, כולם רבנים חשובים, מי מתחשב בו? הוא רוצה ללכת. אז הוא אומר, אני כאמור לא בתור, כל אחד נכנס, אלא כולם גדולים. מה עשה? אמר, אני תוקע את הקעה של עזרא סופר. אז שמע, אם לא, אני הולך. ועמד את כוח אללה, אז אמר לו, רב, תכנס, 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 נשמע. אז טוב, תקע את הקעה של עזרא סופר, אללה, זה פעם ראשונה שהוא שומע. אז הוא בא סיפר לי, אמרתי, אבל שיקרת. אמר, לא, אני בכנסת עזרא סופר תוקע. אני אמרתי, עזרא סופר, כן, עזרא סופר, אני תוקע. טוב, אחרי זה עשה ללכת מהר. זה נכון. אדם שרוצה ביום ראשונה סתם לתקוע, אז אסור לו לתקוע סתם. אבל אדם שרוצה ביום ראשונה לתקוע, אולי לא יצאתי ידי חובה, בסדר. אדם רוצה לתקוע למשל לנשים, נשים לא חייבות, אבל קבלו עליהם כחובה, אז יכול לתקוע עליהם. אין בזה עניין של איסור. אבל אם אדם גמר, גמר לתקוע, גמר, אף אחד לא ישר רוצה שישקע לה, לא קטן, כלום. אתה לקחת בשופה בראש שלה ככה לתקוע להנות, אין דבר כזה. לא יכול לתקוע סתם, זה כבר תוקע שלא לצורך, כבר אסור. יש אנשים שיש אומרים שבראשונה ביום כיפור מותר להשמיע קולם בתפילה אפילו בציפור. למה? כל אחד יש לו מחזור בידו, לא יטעה, מגיד לו, לא יטעה. כל זה לפי הפשט, אבל לפי הקבלה. כתוב בזוהר הקדוש, קודם כל כמו שבגמרא אומרת, מי שמגביה קולו בתפילתו, אין לו יראת שמיים. חושב, אם הוא לא יצעק, השם לא ישמע בקולו. זה לא, אין דבר כזה. אדרבה, האדם צריך להתפלל בקול רגיל. יש אנשים, היינו בקבר רשב"י השבוע, אז היה שם אחד, באמצע התפילה, צועק, וואה, איי, אוי, צועק. אמרתי, מה זה? כתוב בגמרא, הנחה שעוברת גופו של אדם, מה אתה צועק? אמר, לא, אני לא יכול לסבול, אני מוכן לצעוק. אמרתי, מה יש לו? מה חסר לו? אמר, חסר לעם ישראל. אבל מה אתה צועק? אם אתה מפריע לאחרים, כתוב, אסור להפריע לאחרים. תצא לצעוק, תלך לאיזה מערה כזאת, או כשכולם גמרו להתפלל, תצעק. אבל לא ככה עכשיו תפריע לאחרים. אבל כותב ונוהגים, לכן נוהגים אומר הרמ"א, שמגבילים את כהן בתפילה בראש שנה וכיפור. אבל לפי הקבלה, לא. גם בראש שנה וגם בכיפור. אדם צריך להתפלל, אפילו לא משמיע לאוזניו. שימו לב, לפי הפשט צריך להשמיע לאוזניו, לפי חכמי קבלה אסור, לא משמיע לאוזניו. ולא רק זה, אומר הארי הקדוש, כתוב בתוספתא, וכן כתב פרי חדש, וכן כתב בזוהר הקדוש, וכן הלכה, וכן עלה הפרי, תואר והפרי חדש, כמו הזוהר הקדוש שלך, תחילה לא ישמיע לאוזניו, וכן ראוי לנהוג. וכמו שכתב מרן בבדק הבית, שראו לחוש לדברי הזוהר. וגם אני שמעתי שכן כתב בו גורי הארי. והכרעת הארי מוכרעת, וכן פוסקים כזה, וכן כתב הרב חידה בקשר גודל. וכן מחזיק ורחב, וכן שלמי ציבור, ומיק הרבה הרבה שלא ישמיע קולו בתפילתו, ושחברו לא ישמע וגם לא ישמעו לאוזניו, וכן הביא בחסד האלפים. ואילו היה רואה
מה שכתבו גדולים המערכו והקדוש, שהיה ידוע שכתוב בשער הגלגולים שהיה לו רוח הקודש והיה לו הנביא מלמד אותו, אז לא היה כותב כך, אלא צריך להיזהר שלא להשמיע לאוזנה בתפילתו, אפילו לאוזנו. ובפרט, לטעמת העים שלא יחזו בזו החיצונים. כלומר, יותר גרוע. אם אדם מתפלל בכל רם, אז החיצונים לוקחים את התפילה שלו, חוטפים לו אותה. לכן צריך מאוד להיזהר שלא להגביע הקולו. אדם יש לו שרה פרטית. הבן שלו לא מרגיש טוב, הוא לא מרגיש טוב, זה להתפלל לקדוש ברוך הוא. יש מי שאומר, תתפלל, תצעק מה שאתה רוצה. ויש מי שאומר, לא, כמו שזה אסור, גם זה אסור לך להתפלל דבר הזה כולו. גם זה פרים בגדים. כן, זה פרים בגדים. אדם קם בבוקר בבית שלו. אדם לא עשה נטילה. אז אם הוא ישן במיטה, לא עשה נטילה, יכול להרהר בדברי תורה. לא מתוך ספר, להרהר. אבל אם קמת, צריך לעשות נטילה. אז הוא לא עשה נטילה. בא אחד אומר, אני עכשיו מברך על נטילת ידיי ומכוון לפתור אותך, להוציא אותך, איזה חובה. אבל אני עדיין לא עשיתי נטילה. אומר לו, אני חוות לך להוציא איזה חובה. אם התכוון, יצא איזה חובה. אומר הפרי מגדים, מכאן יש ללמוד שמי הקעונה, במי שידם מתונפות ושמע וחברו שמברך על פרי והתכוון לצאת, דייצא ומותר לאכול הפרי. אבל אנחנו לא פוסקים כך. אם אדם ודבתי מאות, שמי הקעונה, כאילו אמר, הוא לא יכול להגיד. כלומר, כתוב ארחת וניקיון כפיי, אומרים חז"ל, ארחת, לא כתוב ארחת במים כפיי, אחד בניקיון כפיי. כל דבר די מנקה. אם אדם שומע דבר ואדם לא עשה נטילה, אסור להגיד דבר קדוש כזה. ייקח דבר מתפחד או מגבת, ויקנח את ידיו כאילו, הוא מקנח כאילו, מנקה את ידיו, ואז יכול לענות. אם לא כן, לא יכול לענות. לא רק זה. אדם רוצה לבנות סוכה. אז הוא מתכנן. אני עץ כזה אני אשים פה, עץ כזה אני אשים פה, אני אקנה 40 מסמרים, אני אקרא נחצים, אני אקנה איזה כזה. אסור להרהר את זה בנוחיות. למה? בנוחיות אסור להרהר בדבר שאין מצווה. אז גם הרהור זה אסור לעשות את הדבר הזה. אלא מה? שאנחנו טוענים שאין אדם בעולם שיודע היום איך טובלים, איך הולכים למקווה לטבול. יבוא המשיח, נמצא לאכול דבר בטהרה, אנחנו יודעים. צריך לא ככה, לא ככה, לא ככה, כל מיני לא, לא, לא ולא. אז לכן אנחנו אומרים לאנשים, אתם תטבעו פעם ראשונה בלי ברכה. ואז כל גופם יהיה מים, מים של מקווה. פעם שנייה, עם עצמה עיניה, עם ירים מידיה, רוד על ידיה, מכיוון שהמים שבגופה בזה של מקווה, ואם עכשיו המים בפעם השנייה של המקווה, ולכן אנחנו אומרים בפעם הראשונה, תטבול בלי ברכה. ואיך תברך? איך אומרים, תצאי החוצה, ותברכי ותכנסי. אנחנו אומרים, מכיוון שהבור של המקווה עמוק 10 טפחים, למטה, לפחות 10 טפחים, אז זה נקרא כמו רשות אחרת, ויכולה לשים על ראשה, זה מי שיצאים על ראשה משהו, ותוכל לברך. וכתוב, אדם שנמצא באמצע קריאת שמה, לא יפסוק, לא לקדיש, לא לקדושה, אלא ישתוק ויחווה למה שהוא אומר שליח ציבור. אז לך מקשים מה נפשך. אם השתיקה כמו שעניתי, אז אני אפסק. ואם התשובה לא ענית, משמע שאני אפסיק. אמרו רמז, אבן, מחשוב בלבי, לא ישמע השם. לכן שמע השם כל תפילתי. אדם מהרהר לעשות עבירה, השם לא חושב את זה.
אבל אם ההר לעשות מצווה, השם חשב לעשות מצווה, כאילו עשה אותה. אז לכן, באמצע העמידה, הוא מהרר על המצווה. אם זה הפסק לו, למה זה עבירה? השם לא מחשיב לו את העבירה הזאת. אבל לצורך שכאילו ענה, זה מועיל במחשבה הזאת. אדם שנמצא בתפילה, נגיד ביוצר, וקראו לו בכבוד, רובן בשמעון, בכבוד, עלה לספר תורה. אם לא יעלה, כאילו מזלזל, קראו אותו בשמו. אז אם הוא יכול לגעת, עשה ככה, הקדמנו, לא יעלו אותו. היה מנהג, וחבל שהדבר הזה, מנהג הזה בטל, היה טס של כסף, שכתוב בו, עשרת דיברות, חקוק בו. אז היה בא גבאי, הולך לאדם, מראה לו, אם היה מנשק את זה, כאילו, מה אני מוכן לעלות? אם לא מנשק, אני לא יכול לעלות, מסיבה כלשהי. אז זה לא נקרא שקראו אותו בשמו ולא עלה. לא קרה, לכן מותר. אבל היום, ברוך השם, לא קוראים בשם, רק ברמז רומזים. ברמז, אינכם יכולים לרמוד. למה? אם רמז לככה, מי אמר רמזו על זה? אולי רמזו עליו, אולי רמזו עליו, אולי רמזו על השני. זה לא נקרא מזלזל בה. ועם כל זה, אם קראו אותו בשמו, אז חייב לעלות שלא יהיה הדבר הזה. בעוד דבר, אדם התפלל. ובא לבית כנסת, שמע קוראים בתורה. רוצה לצאת החוצה, אומרים לו, אל תצא. עוזבי השם יכלו. יבוא אחד ואיך אתה יוצא באמצע, לא ידע שאתה כבר התפללת. אז לא, אסור לך לצאת באמצע. אבל אם הוא בא לבית כנסת, בלי תלית. אז הוא למה מתפלל? אז כבר שהוא בלי תלית, אז ניכר שהוא כבר, זה כמו שכתוב, אדם שעובר במקום שיש יישוב, יש בית כנסת אחת. הוא כבר התפלל. עובר שמה, שומע, עובר, אז צריך להיכנס להתפלל, הם יגידו עליו אתה לא מתפלל. אבל אם היה עליו מסע או היה עליו תפילין, אז יש עליו יותר קיל בדבר הזה כולו. אדם אמר, יהיו לרצון אמרפי והגיון לבי לפניך, השם צורי וגואלי, אלוקי נצור. באמצע שמע קדיש, שמע קדושה, שמע דבר שבקדושה, יש מי שאומר, אדם לא עמדת, יהיו רצון השני, והטוב ביותר הוא כזה, אדם שנמצא באלוקי נצור ושמע קדיש קדושה או ברכו, ינענע טיפה את רגליו, כאילו גמרתי להתפלל. ואז יכול לענות כל מה שרוצה. אמן, חמישה אמנים, אמן של יש שמש, אמן שתתקבל, הכל יכול לענות. אבל אם לא כן, לא נענע את רגליו, הוא לא יכול לענות, רק מה שמותר לענות באמצע היוצר בתפילה. אדם, אם קראו לו לעלות לספר תורה, ועלה. אז יש מי שאומר, עשית הפסק, תחזור, תתחיל להתפלל מיוצר והלאה. ויש מי שאומר, כמה זה צורך מצווה, עלה, אין צורך. זה כמו למשל, אדם מניח תפילין של יד, ואחר כך מניח תפילין של ראש, אסור לדבר באמצע. אפילו קדיש, קדושה, ברכו, לא יענה. אבל אם אדם ענה על קדיש, קדושה, ברכו, בין תפילין ליד תפילין של ראש, לא חוזר ומברך. יותר מזה, אומר בן ישחי, אדם מניח תפילין של יד. ואחר כך, זה מניח תפילין של ראש, ואמר, ברוך אתה השם, נזכר שאנחנו לא מברכים על תפילין של ראש. אז רגילים לומר לו, אתה אומר ברוך אתה השם, תגיד למדני חוקיך. הוא אומר, למדני חוקיך, אם אתה אומר, אתה עושה הפסק בין יד לראש. אז תגיד ברוך אתה השם, שכתב מצב צפון על מצוות צפינים, למען דאמר כמו האשכנזים, ולא תגיד למדני חוקיך. זה חידוש מיוחד של הרב בעל בן ישחי,
בדין הזה. בכל אופן, אדם תמיד טוב לו שיתרגל איזה פרק משנה לומר בעל פה. איזהו מקומן ידע בעל פה, כתורת לומר בעל פה. אם נמצא באיזה מקום, אין ספר או יש ספר, יקרא את זה. אדם נוסע באוטובוס. הוא יושב, איפה מקום שפנוי יושב. היה מקום לפניו פנוי, באה אישה מסכנה, אין לה צעיף, אין לה בגדים ללבוש, יושבת לפניו, מסכן, לא יכול להגיד דבר תורה. אז אם יש לו עיתון של החבר שלו, ייקח עיתון ויעשה ככה, ומותר לו. אבל אם ייקח ספר, יעשה ככה, מה, אתה דתי, אתה לוקח ספר? אז אין לך מהמעדים, לא יבוא שפני המנעגים עליו, יגידו מה שיגידו. אבל אם יכול לקחת עיתון, הנה מה טוב. ואם אין לו, לא עיתון ולא דבר, אז יכול לעצום עיניו, כדעת השולחן ערוך, שבדעבד מועיל לעצום עיניים. ואני תמיד מספר את זה. אני פעם אחת הלכתי לקיוסק לשתות כוס סודה. אז והמוכרת, מסכנה ענייה, אין לה בגדים. אז אני עומד, איך אני אברך מול האישה הזאת? אז אני הצלתי להפך את הראש שלי לרחוב, שאני לא רואה אותה. אז אומרת לי אותה אישה, אדוני הרב, אם אתה עומד מולי ואתה רואה אותי, אתה רואה אישה אחת. אבל אם אתה הופך את פניך, אתה רואה 100 אנשים. אז מה, אז עצמתי עין. ועל כן, אדם בא לו אורחת לביתו, שאין לה דרך ארץ, אז מה יעשה? איך יברך? אז ייקח ככה, ייקח את הספר ויעשה ככה, כאילו צריך קדש באיזה, וממילא, הרי עצם עיניו מריאות ורע, זה דבר חשוב מאוד. ואדם, טוב שהנשים תשמענה את זה. יש נשים שלא רוצות לחסות את הראש, לא רוצות ללבוש בגד צנוע. תדעו הנשים, הר"ן אומר, שהיא מביאה עניות לבית. הר"ן אומר ככה, כל מי שמברך ברכה לבטלה, כל מי שמזכיר שם שמיים לבטלה, בא לידי עוני. הוא עשה ככה, אם אדם מברך מול אישה שלא לא כדין, אז היא מביאה עוני לבית. אז אם נאמר את זה לאישה שמביאה עוני, יתקיים, תגיד, זו סגולה טובה, אז תשמור ללבוש בגדי צניעות. אין דבר, תלבוש בגדי צניעות בגלל העוני, בגלל הסגולה, אין דבר. מותר לומר לה את, את הדברים האלה. ואדם צריך לדעת, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, יישא שם השם אלוקיך לשווא, כל העולם כולו יזדעזע. דעת הרמב״ם, אם אדם אומר ברכה שאינה צריכה עובר על לא תישא. כל כך חמור מאוד הדבר הזה, לכן צריך מאוד מאוד להיזהר בדברים האלה. ועוד דבר, בשולחן ערוך כתוב, אם אדם אומר ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, ברוך אתה השם, אדון הכל, היה הווה ויהיה. אלוקינו תקיף ובעל כל כוחות כולם, תקיף ובעל יכולת ובעל כל כוחות כולם. אדם לא יכול לכוון את זה בכל ברכה וברכה, אז בבוקר, ענטילת ידיים, יברך, ברוך אתה השם, יכוון, היה ויהיה אדון הכל. אלוקינו, תקיף וברכה כולם. ואחר כך יאמר, בור של עולם, במשך כל היום כולו, מניף שכוסה, כוס קפה, ברכה, אני מתכוון על מה שאמרתי בבוקר. יש, שקוראים תהילים, לב נצח מבוא דוד, יענך השם ביום צרה, השם, היה הווה ויהיה, אדון הכל, לא צריך. זה רק בברכה צריך לכוון. אבל בתהילים אם קורה, לא צריך. לכן, אם יש היום תהילים חדשים שרוצים להרוויח למכור, עושים למעלה, היה הווה ויהיה, כל זה עושים למעלה, אין צורך בדבר הזה, רק בברכה אדם צריך לכוון. ואשרי אדם, אשרי אדם, שיכול לכוון בכל התפילה כולה, או בברכות, ברכה ראשונה, באבות, ואם אדם לא יכול, ידע לו,
ישנם שני פסוקים שאדם חייב לכוון בהם, לא כיוון חייב לחזור, זה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ופותח את ידיך ומצביע לכל חי רצון. באלה שני הפסוקים נשאר לנו היום, שאם אדם לא כיוון חייב לחזור, אלא מה? יש מי שאומר, בן שחן אומר לחזור לאשרי בהתחלה, ויש מי שאומר רק מפותח את ידיך ומצביע לכל חי רצון והלאה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, כל מחשבה טובה מצרף אותה למעשה. אדם כל מה נחשוב, אני רוצה לעשות ככה, אני רוצה להתפלל, אני רוצה ללמוד, אני... לא ישקר, לא ירמה, באמת, אני רוצה, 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 אני נענש ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה, בשביים הקעו לו, זה כאילו עשה. אבל אם הוא יכול לעשות את המצווה, הוא אומר, אני, זה אלה שבקלום, אתה את מי מרמה, אתה מרמה את החס וחלילה, את מי שיודע את כל מחשבות אדם ותחבורתה ויצרם מעלה לאיש, איך אדם יכול לעשות את הדבר הזה? ועוד, זה מקובן אדם כולה יודע, כתורת אדם יודע. אז בלילה לא יכול להגיד כתורת, כי אין כתורת בלילה ולא אומרים פסוקים בלילה. אבל זה מקובן, אדם יכול לדעת, יגיד, זה מקובן, בלילה, אדם הולך לישון, לא יכול לישון, במקום שיקח כדור שינה, יאמר את זה מקובן. ואיך אמר רב אחד, אמר זה סגולה לישון, אם אדם אומר את זה מקובן, למה? אם הוא אומר את זה במקומה, לומד תורה, יצרה, אומר, אתה לומד תורה, אני אביא עליך שינה. ותשאל, אם לא תלמד תורה. אין דבר, מותר לקחת את זה כסגולה, בעיקר שאדם ישן מתוך דבר תורה. לישון מתוך דבר תורה ולקום מתוך דבר תורה, זה דבר חשוב מאוד. אם אדם ישן מתוך דבר תורה וקם מתוך דבר תורה, אז עושים לו חשבון, כאילו כל הלילה כולו למד תורה. איזה רווח גדול בשמיים יכול להרוויח. כל הלילה, ואם זה לילה של חורף, הלילה ארוך, הביא הכל, למה התחלתי בזה, וגמר בדבר הזה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ללמוד ולמד, לשמור ולעשות. והמחשבה שלנו היא מחשבה טובה. אנחנו גם אומרים זה בפה. אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גאולה שלמה, בביאת הוגאה, בביאן הראה, לראו עינינו וישמח לבנו, בעגלה הזמן קריב ויברו אמן. אמן, כן, יהיה רצון, ערב טוב, כבוד מורנו ורבנו, ערב טוב, קהל קדוש ונכבד. אין ערב שאלות, אך ברצוננו להודיע הודעה חשובה. מורנו ורבנו שליטא עיסא דרשה ושיעור במוצאי שבת קודש פרשת וארא, ליל כ"ח בטבת בשעה 8 בערב בדיוק. השיעור יתקיים בבית הכנסת מנחת יהודה, רחוב נבון 10 בירושלים. הקהל הקדוש מוזמן, נושא השיעור הלכות ברכות. כמו כן, אנחנו מבקשים מהקהל הקדוש להתפלל עבור ויקטור חי בן כמונה לרפואה שלמה, שלרפואתו מוקדש השיעור הערב. רבי חנניה בן הקשיא אומר. אמן, יש שמי רבם ורח. אני אחזור על דברי הרב אלפרין. אני אחזור על מה שיתר. אני חוזר, שניים מקרא ואחד תרגום. היה אצלי הרב הלפרין, זה שעוסק הרבה ביד אליהו ובמקומות אחרים, עניין שמירת שבת. הוא לוחם שבקניונים לא יחללו שבת, עובד עבודה קדום נפלאה. בשבוע הבא הוא רוצה לעשות כנס גדול ביד אליהו, וחייב אותם ביד אליהו שלא יחללו שבת. כנס גדול, להביא רבנים מכל הארץ, אדמו"רים, מכל החוגים, שידברו שם לעניין השבת. אני אמרתי לו, למה עשית את זה ביום שני בערב? אני ביום שני בערב יש לי לוויין, אני אומר שיעור. אז אמרתי, תגיד את השיעור שמה, ביד אליהו. הוא אמר, טוב, אם תתן לי שעה שלמה, כמו שאני נותנים לי פה לדבר שעה שלמה, אני אומר לך, לא, חמש דקות, אמרת, חמש דקות זה לא הולך. אז אמרתי לו, אני היום מפרסם, שבשבוע הבא אתה עושה שם כנס לכבוד שמירת שבת כהלכתה, ותבוא עליך ברכת טוב. אמן.
Bye.